אין בעיה. עוד אחד. קח את הזמן. כולם מחכים לך. עוד אחד. במכשירי הדגל של 2024 הגיע אלינו לסקירה. זה ה-OnePlus 12, שמתחרה בגלקסי S24 אולטרה, בשיומי 14 אולטרה שיגיע. אתה זוכר את הסיסמה של OnePlus שהם די בהתחלה? מה הייתה הסיסמה? שהם קראו לעצמם הפלגשיפ קילר. טוב, לא רוצה, זה לא התקופה. הורג, מתחרה מאוד קשה למובילות. בוא, לא נשתמש במילים. אז אולי זה האולטרה... קילר. קילר. טוב. נתחיל בעיצוב? יודע מה? רציתי לשאול דבר ראשון. כי פה אנחנו חלוקים. מכוער. רציתי דבר ראשון להתחיל בעיבוד ועניינים, אבל לא, בוא נלך על... בוא נהיה הכי רדודים שלך. בוא נלך על העיצוב. איך העיצוב בעיניך? קודם כל, יש לו מסך כמון. התחלת בחסרונות? כן. הוא לא מסך שטוח. הוא לא מסך שטוח. עכשיו, עכשיו זה לא... אמרתי חילוקי דעות? זה לא... דניאל, זה לא בקטנה. זה מעוגל, מעוגל. זה מעוגל, מעוגל. עכשיו, אני מבין את אלה שלא אוהבים את זה. אוקיי? בסדר. אבל כל פעם שאני עושה את התנועה הזאת בטלפון, ואני נזכר באיך זה לעשות את התנועה הזאת בטלפון, בטלפון שטוח, אני מעריך עוד יותר את המסך הכמור. אין מה לעשות, זה יותר נוח לשימוש. אתה לא מרגיש את הקצה של המסך שאתה... זה לא מה לעשות, אנחנו עושים את התנועות האלה כל הזמן. אבל אני חושב שאנחנו פה יותר מתווכחים על... זה רק עיצובית, זה לא לפרקטיקה, אין שם תצוגות, אין שם כלום, כאילו זה רק עיצובית. אנחנו מדברים פה על הנושא עיצובי. זה עיצובי, ובעיניי, זה פרקטי, כי זה יותר נוח. זו דעתי, ואני גם אוהב את הנראות, אבל זה כבר עניין של טעם. אבל אם אנחנו כבר בעניין של העיצוב, אז בואו נדבר על הצבע. כי הוא קיים בשני צבעים. הוא קיים בצבע שחור, הסטנדרטי, כמו שמגיע כמעט בכל דגם של OnePlus שיצא עד היום, והוא מגיע בצבע שהרבה מאוד זמן, ואתה יודע את זה כי דיברנו על זה, אני מנסה לחשוב איך להגדיר את הצבע הזה. אז תכירו את הירוק אוליגרך. באמת? אני רק חייב לציין שאני לא... הוא עיוור צבעים. אני לא רואה את זה ירוק, לא שם. אפור, כמו הקיר. הקיר והטלפון, אותו דבר. זה ירוק אוליגרך. למה קוראים לזה ירוק אוליגרך? אתם מכירים את זה שרואים, כאילו, בטלוויזיה רואים בתים של אוליגרכים, והכל עשוי מזהב כזה מזעזע. ככה אני מדמיין את השירותים שלהם, אוקיי? הקיר בשירותים שלהם הוא ירוק, אוליגרך, הוא עשוי. הם יכולים לעשות את הקירות שלהם מכמות של OnePlus 12 שהם פשוט יתלו על הקיר, והם יכולים לעשות את עצמם, הם אוליגרכים. זאת אומרת, OnePlus שב השראה מהקרמיקות של האוליגרכים הזה. זה מזכיר, כשהייתי ילד הייתי במלון פאר, אני חושב שזה היה המלון דוד בירושלים, שאז היה קינג דיוויד, היה אז המלון הכיפור בארץ. ואני זוכר שהזדעזעתי מהשירותים שם, וזה היה הצבע. טוב, בוא נחזור לסקירה של OnePlus ולא... אתה לא רוצה לדבר על שירותים? בוא נדבר על סקירה של שירותים. כן, אז לא. מה דעתך על המערך הצילום הגדול? זהו. בעיגול. אני אישית, אני כבר שם את זה פה מול כולם. אני לא אוהב מערכי צילום כאלה, עגולים. לא פה, לא בשיומי, בשיומי 14 שהזכרנו מקודם. לא אוהב את זה. הביצוע שלו, אני חושב, נראה טוב, אבל לא... הוא שואל אותי, מה אתה אומר את זה? ואני אומר את התשובה. הוא לא נותן לי לענות, הוא לא נותן... אתה יודע מה, הוא לא נותן לי להתבטא. אז כן, סרטונים של שעה. תשמע, די מכוער. הוא די מכוער, הדבר הזה. באמת? כן, בעיניי הוא די מכוער. אבל אני חייב להגיד לך, שכמות האנשים שעצרו אותי, כמה זמן זה הציע? שבועיים בערך? כמעט שבועיים. שעצרו אותי ואמרו לי, יואו, מה זה המצלמות האלה? נורא התפעלו מזה, אז כנראה שהם עשו משהו נכון, זה מושך תשומת לב, זה גורם לאנשים, כי אנשים בטוחים שבגלל איך שזה נראה, זה המצלמה הכי טובה בהיסטוריה, באמת, כאילו, זה התגובות מתואר, אני לא זוכר שהגיבו לי אי פעם למצלמות, בצורה כזאת, חוץ מפעם אחת, עם הריל מ-11 פרו גם, שהוא מאוד עגול וגדול ותופס המקום, זה עושה משהו, לא הטעם שלי, באופן כללי הוא טלפון נחמד, אני לא חושב שיש פה איזושהי בשורה עיצובית, אם נשווינו לאולטרות למיניהם. בעיניי ה-S24 הוא פחות נוח ביד, אבל לא יותר יפה. זו דעתי, ה-S24 אולטרה, זו דעתי. אבל בוא, עיצוב, עזוב, נו, גם ככה רוב האנשים שמים כיסוי אלמנט, לא מעניין. יש אלמנט עיצובי אחד, אני לא יודע לקרוא לו עיצובי או טכני, והוא הבורר מצבי שמע. שזה אני לא מבין איך עד היום,
חוץ מהאייפון שהתחילו עם זה. עד היום, אף אחד מהמתחרות לא מעתיק את זה. נכון. אפילו לא, לא המתחרות, אלה שבקבוצה של אותו תאגיד, ה-BBK, כאילו, נכון, רופו, ואגב, ווימו. ואגב, גם וואן פלוס, יש גמים מסוימים שהם לא עושים את הם זה. הם עשו את זה בודד מאוד, ו... כן, לא, במכשירי הם... דגל, במכשירי דגל הם תמיד עושים את זה. היה מקרה אחד של ה-10T, לא ה-10 הרגיל, ה-10T. נכון, אבל מאז הם לא עשו את זה. במכשירי דגל הם תמיד זמים, ובחלק מהנורדים, במכשירים המאוד נמוכים, המאוד זמים שלהם, הם בכלל. לא מבין איך לא מעתיקים את זה, כי זה הכי פרקטי שיש. ואגב, אמרת שאפל התחילו עם זה, וואן פלוס עושים את זה יותר טוב. בגלל שזה שלושה מצבים בעיניי. זה שזה שלושה מצבים, שיש לך גם את השקט לגמרי, גם את הרטט בלבד. אז מה תגיד על האקשן בוטום הכפתור שהיום אפל עשתה? הוא הרבה יותר משלושה מצבים, הוא הרבה ניתן לתכנות, לקחו את זה לשלב אחד קדימה, אבל לא משנה, אני מאוד מתפלא שלא מתקים. נסכים איתך, כן, אני לא יודע אם לקרוא לזה חלק מהעיצוב, אבל כן, אני מת על זה, אני גם משתמש בזה, כל הזמן גם עכשיו באנו לצלם, שמתי על השטק, בשנייה, לא להיכנס לתפריטים, מזיז את הסליידר, נגמר הסיפור, כן, אין ספק, זה מעולה, אז נסכם על נושא העיצוב, בסדר. אפשר להתווכח. סבבה. בוא נדבר על ביצועים. בוא נדבר על ביצועים, למרות שאני כבר יודע את התשובה. שמע. אנחנו בנקודה שכל הפרמיום די, די עובדים, כאילו. די עובדים מהר, די עובדים חבר. זה אוכל לכולם במלח. למה דווקא זה אוכל את כולם? הרי אם אני זוכר נכון, ואני זוכר, זה אותו מעבד, כמו שיש לפרמיומים האחרים. אני שנים טוען הסנאפדרגון, נכון? שנים טוען שהממשק, שהמערכת הפעלה, איך שלא תרצה לקרוא לזה, של וואן פלוס הוא יותר יעיל מכל המתחרים, הוא עובד יותר טוב. אני יכול להגיד לך, אני... אמנם כשסקרנו את ה-S24 למיניהם, אני דווקא הייתי עם הרגיל, לא הייתי עם האולטרה, אבל יצא לי להתעסק עם האולטרה, והאולטרה מהיר והוא מדהים, והכל רץ, והכל יפה, והכל טוב, אבל... גם לא מפעם לפעם יש איזשהו... האולטרה חזק יותר מזה, אני מזכיר לך. האולטרה סנאפדרגון עשו פור גלקסי. עשו כאילו פור גלקסי, בסדר. חזק יותר, אבל בסדר. אחלה. אז אתה אומר, מבחינת ביצועים אין מה להתלונן, גיגה בייט. קולקום סגרו את פס הייצור ופתחו במיוחד לסמסונג מיוחד. יאללה, בסדר. זיכרונות רם, נבחי אחסון. יש לך פה 16 ג'יגה רם עם אפשרות לעוד 4 נוספים עם הווירטואלי. וירטואלי שלהם. יש לך 512 אחסון, שדרך אגב, זו התצורה היחידה שיש, כמובן שאין מקום לכרטיס זיכרון, מכשיר דגל, אין מכשיר דגל היום במקום לכרטיס זיכרון, אבל אחזור למה שהתחלתי להגיד, מבחינת ביצועים, המכשיר הכי טוב שהיה לי בחיים, נקודה, לא משנה מה אני עושה, הוא עוד לא אפילו קרטע לי לעשירית השנייה פעם אחת, ווואלה, התעללתי. כאילו ניסיתי לגרום לו לקרטע, הוא מסרב, לא בא לו, לא משתף פעולה, אני לא אקרטע. הוא אומר לי, אני לא אקרטע. איך הסוללה? אפרופו מעבד וביצועים? חשוב לי לציין בשלב הזה ש... זה לא ממומן. זה לא ממומן. וואן פלוס לא משלמים לי, היבואן סלנה הוא לא משלם לי. אני מבא את דעתי האישית. וואו, איזה סוללה. וואו. לא, וואו. עכשיו אני מודה שאני בן אדם ש... אם יש מתן באזור שלי, אני אטעין. אני נכנס לחרדות כשאני יורד מתחת ל-99%. אוקיי? מודה. אבל בכל מכשיר שאני הולך איתו, תמיד יגיע השלב הזה ביום שנמצא ב-50%, 40%, 30%. הטלפון הזה, אני לא חושב שראיתי אותו. אני לא חושב שראיתי את הספרה 5 כספרה הראשונה של הזה. עם המעבד הזה ועם הממשק, לעומת פרימיום אחרים, אתה אומר שזה כל הרבה... סוללה גם מאוד גדולה. אנחנו חייבים לזכור, מדובר בסוללת 5400 מיליאמפר, זו הסוללה הכי גדולה שיש היום במכשיר דגל. ו... התוצאות בהתאם. אגב, לא דיברתי על זה שדיברנו על העיצוב, וזה קצת קשור לעיצוב. אתה מרגיש את זה. המכשיר הזה הוא כבד, וזה... סליחה שלא אמרתי את זה מקודם. זה הדבר היחיד, הביקורת הכי גדולה שיש לי, שהוא קצת כבד. מתרגלים מאוד מהר, אבל כנראה שעוד 10% שזה הרבה בסוללה, וסוללה זה הדבר הכי כבד במכשיר. מרגישים את זה, אבל גם מרגישים את זה בחיי סוללה. זה... וואו, באמת. הזכרת את המתן. במקרה יש לי פה אחד, כי... במקרה, הכינותי מראש. כי... היום, השנה לראשונה... זהו, כמה שנים אני פרגנתי לוואן פלוס רילמי, שיום מכל החברות האלה על זה, שהם עדיין מצרפים את המתן לערכה. וואן פלוס עדיין מצרפים את המתן לערכה, אבל... כל עוד לא קניתם בישראל. לא, סתם, לא רק בישראל. יש מדינות שבהם כן, יש מדינות שלא.
המון, אנחנו לא קיבלנו. המון התמרמרו, חשבו שהיבואן מסיר את, מסיר את המתן, היבואנים לא מתסכים עם זה. אז זהו, אז פה גם המקום להודות, שאני קצת פישלתי, הייתי אמור לבוא לפה עם הקופסה, ואז הייתי גם אומר לכם, הנה, הקופסה עצמה היא קטנה, היא נועדה להיות בלי מתן, זה לא שהיה מתן והוציאו. לא היה אמור להיות מתן, בדיוק. לא הגיע עם מתן, מאוד מאוד חבל. יש אזורים אחרים בעולם, דרך אגב, שוואן פלוס מוכרת עם קופסה גדולה, והיא מתן בפנים. נכון, זה מה שאני לארץ, לא הגיע. אנטישמיות. אם כבר דיברנו על המתן, בואו נדבר טיפה על טעינה, מהירויות טעינה. לא, לא משהו. אתה מחבר אותם. מאוד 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 דומה לסמסונג, לא. 100 וט, יש לך 100 וט חוטי. חוטי, 100 וט. חוטי, זאת אומרת, מ-0 ל-100, 20 דקות בערך, אבל טיפה יותר, זה כל הסיפור. מתרגלים לזה. יש לך על חוטי 50 וט. עכשיו, זה, למה אנחנו צוחקים? תקשיב, זה מטורף. סמסונג, עם האולטרה, יש להם 45 וט חוטי. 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 להם יש על חוטי 50 וט, לצערי, אין לי מתען על חוטי 50 וט כדי לבדוק את זה. צריך לשים לב שצריך שיהיה לכם מתען. רוב המתענים החוטיים שנמכרים בארץ, 15 וט בערך. במקרה הטוב, יש לוואן פלוס, והוא נמכר באתר של היבואן, יש לוואן פלוס מתען ייעודי ב-50 וט שעושה את העבודה. הוא לא זול, אבל עושה את העבודה. מי שרוצה ליהנות מטעינה אלחוטית מהירה כמו שמציעים. אני חייב להודות שאם הייתי קונה את המכשיר הזה, הייתי קונה את המתען הזה. כן. ויש לו טעינה הפוכה, אפרופו של 10 וט. שעדיין לא הבנתי מה צריך את זה, אני בחיים לא אתעין למישהו. אתה יודע שפעם אחת השתמשתי? תמות, ואני לא צריך את הסוללה שלי. פעם אחת השתמשתי בשביל אוזניות שנגברה לי הסוללה בקייס, ופחדתי שאני אתקע בלי, כי אני שומע המון באוזניות, והנחתי את האוזניות על טלפון, והפעלתי את הטעינה ההפוכה, והשמחה הייתה גדולה, וזה עבד. אתה עושה את זה. זה נחמד. אז כן, טעינה, סוללה, כל הדברים האלה באמת, מהבחינה הזאת, אפשר רק להחמיא לוואן פלוס. בואו נעבור, אני חושב, להיילייטס של המכשיר, מערך הצילום. מערך הצילום. בוא, ספר לי על מערך הצילום. אז כן, מערך הצילום פה הוא, יש לנו 3 מצלמות, אני מדבר על כמובן על המצלמות האחוריות, יש לנו את המצלמה הראשית, 50 וט, 50 וט. מגה פיקסל. בדיוק דיברנו על הטעינות, 50 מגה פיקסל, מצלמה רחבה, עם PDAF ו-OIS וכל מה שצריך. כל האותיות. יש לך מצלמת פריסקופ, טלפוטו עם של 64. 64. כן. זום אופטי כפול 3. זום אופטי כפול 3. בשיטת הפריסקופ. בדיוק. ויש לנו את המצלמה האחרונה שהיא 48 מגה פיקסל אולטרה ווייד, גם עם iOS, OIS, גם עם PDF. זאת אומרת, באמת 3 מצלמות ברמה מאוד מאוד גבוהה. ו סלפי של סלפי 32. כן. עכשיו יש פה באמת, באמת, יש פה מספרים מפוצצים, נתונים מפוצצים. אוקיי, לא 200 מגה פיקסל וזה, אבל יש פה באמת 3 מצלמות מאוד מכובדות. השאלה, אם כאילו נכון, כבר ראינו, ראינו בפועל אתה רואה כאילו עם מצלמות של 108. שזה שווה לה, אתה יודע. בדיוק. ובאמת, אם יש דבר אחד שכל השנים, גם בשנים שבהם וואן פלוס הוציאו מכשירים שזכו לה הרבה מאוד מחמאות, תמיד בצילום היה מין הם זה לא כמעט שם, בדיוק. אנחנו כמעט שם. הם לא הובילו אף פעם בצילום. אוקיי, אז הפעם. וואלה כן. באמת? וואלה כן, מצלמות. תשמע, תשמע. אני מודה שאני לא רק הולך על פי חוות דעתי, גם קראתי הרבה, אמרתי, אני רוצה לראות מה אחרים חושבים, כי אני נורא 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 התלהבתי מהמצלמות. נכנסתי קצת לסקירות מחול, ראיתי כמה השוואות, כל מיני אנשים שעולו כמה תמונות, גם נגיד מהאייפון וגם מהגלקסי וגם מהוואן פלוס, ותגידו לי אתם מה נראה לכם הכי טוב, ובהרבה מאוד מקרים הוואן פלוס הוא המנצח, וגם אצלי. זאת אומרת, צילמתי עם הוואן פלוס, הייתי עם חבר שיש לו את ה-S24 אולטרה, צילמנו את אותה תמונה, באותם תנאים, באותו מקום, כמה פעמים, בכמה מקומות, אני לא אגיד שהוואן פלוס היה יותר טוב, אבל לפעמים הוואן פלוס היה יותר טוב, לפעמים האולטרה היה יותר טוב. איפה הבעיה שלי? אני לא יודע להגיד לך איפה זה יותר טוב ואיפה זה יותר טוב. זה היה קראי לחלוטין, זאת אומרת, יכלנו לצלם שתי תמונות רצופות באותו מקום, וזה יהיה יותר טוב בוואן פלוס, והוא יהיה יותר טוב באולטרה. למה? לא יודע. אבל מה שזה כן מראה, שוואן פלוס הצליחו להדביק את הפער. הם הצליחו להדביק את הפער,
יש פה מצלמה מצוינת, אני אתן הסתייגות אחת קטנה, וזה שאני חושב שאם אתם שולפים את המצלמה ובום נותנים צילום בלי לעשות שום דבר, פוינט אנד שוט. פוינט אנד שוט, אני חושב שהאולטרה שם יכול להיות שהאולטרה טיפה מנצח. כשנגיע למחירים אני אגיד לך למה טוב. בדיוק אז, למה בעיניי זה לא חשוב. אתה חושב שזה הודות לשיתוף הפעולה עם הסלבלד? כי בכל זאת הם, תשמע, הם כבר כמה שנים משלמים על זה הרבה כסף, הם כבר כמה שנים עם הסלבלד, בשנים קודמות עדיין לא יכולנו להגיד את זה. זה אני משהו בטוח, שרואים שמבשיל ומדורה למדורה השיתוף פעולה יותר כנראה מדויק. כנראה שכן. אוקיי. כנראה שכן. אני גם מחכה, דרך אגב, בשני נושא לחלוטין, לראות את השיומי עם הלייקה, עם האולטרה וה-17 מצלימות של 50 מגה. אני מחזיר אותך אבל לוואן פלוס. אבל לוואן פלוס... לא חסר, אני נודניק בזה, לא חסר לך זום? הרי אם כבר יש מצלמת פריסקופ, אז אתה רוצה מינימום של כפול 5 ולא כפול 3, כמו שיש פה. ובכל זאת אנחנו משווים, מדברים הרבה על מתחרה כמו האולטרה, שבאולטרה יש... גם. אז בוא נדבר, אז פה באמת נכנס גם קצת עניין של טעם. כי אני, כל הקטע של הזום, האופטי, או זום בכלל, מעניינת לי את ה... בכל מקרה, אתה לעומת זאת... מאוד אוהב. זה הדבר הראשון שאתה מחפש במצלמה, אני שם לב, תמיד אתה מדבר על זה. ולכן אני באמת אגיד לאנשים, שמה, את השלוש, את הכפול שלוש הוא עושה מעולה. בדקתי, כמובן שבדקתי, אני חייב לבדוק. זה גם פריסקופ על 64 מגה פיקסל, בואו, זה לא פריסקופ על משהו, על 10 מגה, כמו שפעם היה. אם כפול 3 מספיק לכם, לי כפול 2 מספיק. אוקיי. מעולה, אם אתה חייב את זה, אז אין מה לעשות, האולטרה נותן משהו שזה לא יכול לתת. איך צילומי לילה לא הזכרת? פצצה. פצצה, ושם דרך אגב אני חושב שהוואן פלוס מנצח את האולטרה כמעט בכל תמונה שצילמתי. אני חושב שהם באמת מצחקו אותה. אני חושב שלקחתי את התמונות שעשיתי של צילומי לילה. איך שאני רואה את זה, בעיניים המאוד מאוד מבוגרות שלי, הוואן פלוס מנצח בדיוק. זאת אומרת, הכל, אתה מצליח לראות את הכל בצורה הרבה יותר... מדויקת ומציאותית. מציאותית. הסמסונג... הוא יותר מדי מוות, זה יותר מדי נראה לא כמו תמונת לילה, והיה לי קשה עם זה. ובגלל זה אני חושב שהוואן פלוס מנצח לפחות בתחרות הזאת, ובעוד תחרות הוואן פלוס מנצח, וזה הסלפי, הסלפי שלו מדהים. הסלפי שלו מדהים, אני צילמתי תמונות ואני אומר לך, תשמע, אני בן אדם יפה, בוא. רציתי להעיר שבגלל זה הסלפי יוצא כזה יפה, אני אעשה סלפי, לא יצא כזה יפה. אתה אומר שעשיתי טוב. עשיתי את ההשוואה גם כן למכשירים אחרים, ואין את העיבוד יתר הזה שיש, כמו שאמרתי בסמסונג. הסמסונג, מה לעשות, אני כן, אני כמעט בן 50 ויש לי קצת קמטים ויש לי זה, וסמסונג אתה כמעט לא רואה אותם. אני לא אוהב את זה, יש אנשים אולי שמעדיפים. אני רוצה שיהיה לי את האופציה לעשות את זה, ואתה יכול כמובן לעשות את זה גם בוואן פלוס, אבל כשאתה מצלם את התמונה כמו שהיא, אתה מקבל אותה הרבה יותר טבעית, הרבה יותר אמיתית. אני אהבתי יותר. בקיצור, מערך המצלמות, אם אני אסכם את מערכת המצלמות, מעולה, אני לא אגיד שיותר טובה מהאולטרה, אבל אני לא חושב שהיא פחות טובה. S24 אולטרה, כן? כי יש לנו עוד אולטרות בדרך. בדיוק. תקשיב, אחד הדברים היום שהכי נחשבים, והזכרת את זה גם בקטנה מקודם, זה נושא של בינה מלאכותית, AI. אני חושב שאחד ההצלחות הכי חזקות של סדרת 24 שנמכרה, זה הנושא שהם שמו דגש מאוד גדול על ה-AI. כמעט שכולם מדברים על ה-AI ולא על דברים אחרים. מה קורה כאן בוואן פלוס? תראה, פה בוואן פלוס אין... יש את כל הדברים הרגילים שגוגל נותנים, שאנחנו מכירים כבר, אתה יכול לסמן בתמונה וכל... דברים מגינו לחלוטין. יש לך באפליקציה של גלריה, בעריכת תמונות, סליחה, בעורך תמונות, גם כל מיני אופציות למחוק... אבל אין את היכולות, אין את היכולות שסמסונג הציגה. אז זהו, פה אני רוצה להגיד... חסר לך? פה אני רוצה להגיד, קודם כל לי זה לא חסר בכלל, גם בסקירה של S24, גם אמרתי, זה לא השתמשתי בזה, לא עניין אותי. אוקיי. קצת בעריכת תמונות, אבל את רוב הדברים שיש בסמסונג יש לך גם פה, בעריכת תמונות. תרגומים, סיכומי שיחות.
טוב, חלק לא עובדים בעברית, אז זה לא... אני גם ככה לא מקשיב לשיחות, לא מעניין אותי. אז אתה אומר שה-AI פה לא שיחק איזה שיקול או משהו כזה. לי לא. לך. לי לא, לי לא. אם יש אנשים שחייבים את ה-AI, אני לא... דרך אגב, זה גם משהו שהם יכולים להוסיף בהמשך. בדיוק, זה משפט שנורא קל להגיד. נורא קל להגיד, אם אתם לא, אם זה לא מעניין אתכם... אבל אני מסתכל על זה מעבר, אני מסתכל על זה שמה יש ל-AI כרגע להציע לצרכן הישראלי בטלפון שלו. וואלה, לא חושב שיש משהו בסמסונג שחסר לי בוואן פלוס. זו דעתי, אבל אם אתם חייבים את המילה האחרונה ב-AI ולהגיד יש לי טלפון עם AI, אז יכול להיות שתעדיפו סמסונג, אפילו את ה-S24 הרגיל, ולא את הוואן פלוס 12. אוקיי, בואו נתחיל להתכוונן לסיכום ונדבר... על אחד הנושאים המאוד מהותיים כאן, וזה נושא של המחיר. אני חייב אבל לציין, כי בזמן שאתה משוחח, ואני יושב ומקשיב פה בעדיקות רבה, אני מנסה לחשוב, אנחנו כל הזמן מזכירים את ה-One Plus 12, אל מול המתחרה, גלקסי S24 אולטרה. ואתה מדבר, ואני אומר, רגע, אני לא רוצה, זה לא סרטון השוואה בין One Plus לסמסונג. זה לא, זו תזכירה של וואן פלוס, ופה עיקר העניין. ואתה מדבר ואני אומר, רגע, מי עוד יש לנו? איזה עוד מתחרה יש לנו? איזה פרימיום מתחרה? אז אמרתי, אוקיי. חוץ מהאייפון. אייפון בסדר, אנחנו, אוקיי. אז אמרנו את האולטרה. אחרי זה, אם תחשבו ונעבור, תעבור איתי. ויבו, אין שום דבר. אין מכשיר דגל בארץ. אופו? אין מכשיר דגל בארץ. נו, רילמי? אין להם... יש להם בעיקרון משהו שהוא אפילו מאוד דומה במפרט לוואן פלוס 12, אבל עוד לא הגיע לארץ. ZT שלא מוכרים, נוביה גיימינג לא מוכרים, שיומי היחיד שאמור להגיע... אמור להגיע בקרוב. שיומי 14 אולטרה, אבל מעבר לזה... וזאת הסיבה, דרך אגב, שבסקירה אתה רואה, אני מדבר הרבה על האולטרה. אבל יש אנשים שיגידו, וראיתי את זה גם בכל מיני הערות בפייסבוק, במקומות כאלה, שאנשים אומרים, זה בכלל מתחרה בפלוס. לא. לא. לא, זה לא מתחרה בפלוס, זה לא מתחרה ב-S24 רגיל, וזה לא מתחרה ב-S24 פלוס. אלה מכשירים פחות טובים, יש להם מעבד פחות חזק. המכשיר הזה בא לתת פייט לאולטרה, והוא נותן פייט לאולטרה. הפלוס בכלל בא עם אקסינוס, הוא לא בא עם הסטאפל. בדיוק, בדיוק, בדיוק. אז המכשיר הזה עם 512 ג'יגה אחסון ו-16 ג'יגה רם, והמעבד הכי חזק שיש. וכל מה שהזכרנו. וכל מה שדיברנו עליו, נמכר במחיר של 4,000 שקלים. עכשיו, שסלנאו פרסמה את המחיר הזה, הייתה הרבה עמולה סביב זה, וואי, זה יקר, איזה פה, איזה... על מה יקר? זה יותר מ-1,000 שקל יותר זול, זה מעל 1,000 שקל יותר זול, זה יותר... איך אומרים את זה? אני מנסה לך, לא יודע. האולטרה עולה 1,000 שקל לפחות יותר מהוואטות. המחיר הרשמי באתר של סמסונג מובייל ישראל, COIL, המכשיר הזה עם ה-512, מפרסמים אותו ב-5,600 שקל. 1,600 שקל, יותר יבואן רשמי כמובן, 1,600 שקל יותר מהוואן פלוס 12. ועם כל הכבוד, אלא אם כן אתה חייב את העט. כי זה עדיין נוט. כי העט זה רק קיים באולטרה. אני אישית, היה לי נוטים בעברי ולא השתמשתי בחיים בעט, ולכן אותי זה לא מעניין, אבל אני יודע שיש אנשים שמאוד אוהבים את העט ומשתמשים בעט. השכן שלי משתמש בעת, הוא רק יקנה אולטרה, כי הוא חייב עת. בסדר גמור. אני מכיר עוד אנשים. יש לא מעט אנשים כאלה, אבל אתם לא חייבים את העת, ואתם לא חייבים את ה-AI, שכבר דיברנו עליו מקודם, שאני לא בטוח שהוא עדיין מספיק סיבה לקנות דווקא את המכשיר הזה. ואת הזום פריסקופ? ואת הזום, אם אתם רון פיירמן. כפול 5. כמה כפול 5? אתה יודע, אפשר לדבר על כל היבטים. אם אתם לא חייבים מסך שטוח. נכון. בסדר, לא. אם אתם לא רוצים מצלמה עגולה. בשורה התחתונה הוא מהווה תחרות מאוד חזקה, גם מבחינת המחיר. והוא מתחרה. וגם מבחינת המחיר. זה העניין. הוא הרבה יותר זול, הוא יותר קרוב במחיר שלו לפלוס, ובגלל זה הרבה אנשים אומרים, זה מתחרה בפלוס. אבל לא, הוא בביצועים שלו... את הפלוס הוא כיף. הוא בביצועים שלו נותן, אני לא אגיד נותן בראש ל-S24, אבל הוא מתחרה בו יפה מאוד, בעיניי אפילו טיפה יותר חלק ממנו. במצלמות הן מאוד מאוד קרובות אחת לשנייה. טוב, לא ניכנס להכל, אבל כן. חיי סוללה מנצח, טעינה מנצח, והוא 1,600 שקל פחות. שוב, מול המחיר הרשמי של יבואן רשמי. בעיניי, אני אלך להגיד את המשפט הזה, זה הסמארטפון דגל הכי טוב שיש היום בישראל, או לפחות מבחינת התמורה למחיר,
זה הסמארטפון הכי טוב שיש היום בישראל. נקודה. לדעתי, כן, נקודה לדעתי. אני חושב שפה נסיים. אז אתה יודע מה? בוא נסיים. אני איתי רון פיירמן. הוא עדיין רון פיירמן, אני דניאל שולדן פריי. עד לסקירה הבאה של הג'רפה, תהנו. ביי, להתראות.